כאן הערב באירוע שלנו יוצרים מוגנים של תקווה. אני דורית ניתאי נאמן, אני מנהלת אמנותית של תיאטרון ניקו ניתאי. אז כמו שהבנתם, אני הבת של ניקו ניתאי, אני ממשיכה את הדרך שלו. ובעצם האירוע הזה זה חברנו תיאטרון ליוזמה הנפלאה של נפשות, והערב יהיה מחולק לשני חלקים. יהיה חלק אומנותי של בערך כחצי שעה 40 דקות, ולאחר מכן יהיה שיח פתוח יחד איתכם, הקהל שלנו. אז אם יש לכם שאלות במהלך האירוע אז תכתבו לכם, אתם יכולים לכתוב לנו בצ'אט. ולפני שנתחיל באירוע האומנותי, אני רוצה להזמין לדבר את אחת מיוזמות האירוע, את רוני דילר, שהיא עושה את זה לצד דוקטור סיוון רגב. אז רוני, בבקשה, הבמה שלך. תודה דורית. אני רק נזכיר גם שנייה לפני, שאם אנחנו מקווים שהערב יעבור בשקט, אם חס וחלילה יש למישהו אזעקה, אז כמובן תעשו את מה שצריך לעשות, ואנחנו נחכה כאן עם מוזיקה. אוקיי, אז תודה דורית, ונעים מאוד, כיף לראות פה, לא יודעת אם כיף זה המילה, אבל אני מתרגשת להיות פה ולראות את כולם, פנים ושמות מוכרים ופנים חדשות. למי שלא מכיר אותנו, נפשות הוא מיזם חברתי להעלאת מודעות לבריאות הנפש באמצעות אירועי תרבות, אומנות ושיח במרחב הציבורי. אנחנו פועלים קצת יותר מ6 שנים, ובשנת 2018 קיימנו בעצם בפעם הראשונה את שבוע עושים נפשות, שהוא שבוע שלם של אירועי מודעות לבריאות הנפש ביוזמת נשים ואנשים ועם שיתופי פעולה נרחבים עם מוסדות תרבות. משנה לשנה השבוע הזה הלך וגדל, עד שהוא הפך ממש לפסטיבל, פסטיבל שבוע עושים נפשות עם עשרות אירועים ברחבי הארץ. סביב השבוע הזה התפתחה בעצם הקהילה של נפשות, שכוללת מתמודדות ומתמודדי נפש, בני משפחה, אומנים ואומניות, אנשי מקצוע, אנשי טיפול, אנשי תרבות וקהילה, שפועלים ביחד בעשייה משותפת ללא היררכיה. ואני גאה להוביל את הקהילה המופלאה הזאת ביחד עם סיוון רגב ועם עוד חבורה מרגשת ונדירה. היום היה אמור להתחיל הפסטיבל השנתי שלנו, אבל העולם מתהפך עלינו בשמחת תורה, 7 באוקטובר. וכמו שנשמע תכף בשיר של יוסי אוחיון, הנה אני כאן, אבוד בזמן, מתהלך משני צידי הקו, מתחבא מעכשיו, מנסה להישאר, להיות פשוט, לא לוותר. ומי אני עכשיו, ומה אני עכשיו, ואיך עכשיו, ומה זה העכשיו עכשיו. גם אנחנו שאלנו את עצמנו מי זה עכשיו נפשות, ומה זה עושים נפשות, ואיך, ומתי, וכמה, ואם בכלל. והבנו שגם עכשיו, כשלא לגמרי ברור מה זה העכשיו, יש לנו בנפשות תפקיד בעולם, ושהבחירה שלנו באומנות כשפה שמאפשרת תקשורת, מזכירה לנו גם בימים האלו את הכוח של האומנות להכיל את הכאב, לתקשר את שערות הנפש ולהיות יחד בשבר הגדול. אני חושבת שדיברתי כבר מספיק. תודה גדולה לדורית ניתאי נאמן, מנהלת תיאטרון ניקו ניתאי, שעבדה איתנו על הפקת האירוע במסירות ועל הניהול האומנותי וההנחיה של הערב הזה. תודה לכל פעילי ופעילות נפשות שהציעו והסכימו לקחת חלק בערב הזה. חשוב לנו לומר גם שאם מישהו מרגיש שמשהו מתרגר מדי או לא מתאים, תעשו את מה שטוב לכן, להיות, לכבות, להדליק, מה שטוב. ואנחנו מזמינות אתכם להישאר כמובן לחלק של השיח בפתוח בסוף. אנחנו גם נציין בסוף את האירועים הבאים שיהיו בסדרת האירועים האלו עד סוף דצמבר. ולסיום אני רוצה להקדיש את הערב הזה כתפילה להחזרת החטופים ולהחלמת כל הפצועים והפצועות. אנחנו נעבור מכאן לשמוע את השיר של יוסי אוחיון שקראתי את חלק ממנו, נשמע בעצם זה חלק מהשיר.
ונמשיך בערב. אבא, הנה אני כאן, אבוד בזמן. מתהלך בשני צידי הקו, מתחבא מעכשיו. אבא, תיתן לי סימן, איך אני יוצא עכשיו מכאן. מנסה להישאר, להיות פשוט, לא לוותר. מסובב את הכפתור במצלמה, מעביר את הפוקוס פנימה על הנשמה. ומי אני עכשיו, ומה אני עכשיו, ואיך עכשיו, ומה זה עכשיו עכשיו. תודה רבה ליוסי אוחיון, שהוא לא נמצא איתנו עכשיו באירוע התנדבותי לילדי ואנשי העוטף, וחשוב לי להגיד שהשיר נקרא סלפי, והוא יוסי, בשם האמנותי שלו הוא נקרא יוסי ילד שלי מוצלח, הוא מוזיקאי מתמודד וגם מאמן בשיטה להתפתחות שנקראת סאטיה. השירים שאנחנו שמענו את השיר הזה ונשמע בסוף האירוע שיר, מתוך המופע שלו הכל אפשרי, הכל זה וויס, מופע על מסע לעולם שלו, עולם של מתמודד נפש. אז באמת אנחנו נזכה לשמוע את יוסי בהמשך. אני רוצה להציג את המשוררת עדן שפילמן, שעדן היא אימא לשלושה והוציאה 2 ספרי שירה. אחד חיה בכל עונותיה, שיצא בשנת 2021 בהוצאת ארגמן מיטב, ויש את ספרה החדש בין תהום לכנפיים בהוצאת פיוטית. 2 הספרים עוסקים בטראומה, בפגיעות מיניות, הפרעות אכילה, החלמה וריפוי. ולפני שאני נותנת לעדן את השרביט, יש לי את הזכות להגיש אחד השירים שלה, תפילה. ייתן הזמן לאהוב מה שקיים, לראות שארית חשיכה, כך מעצמה, מעצם היותה, נאספת לזריחה. עדן. תודה דורית על הקריאה, על התפילה, על המקום, על הרגע הזה, על השקט הזה, ותודה למי שכאן, לנפשות. תודה שאפשר. הצגת אותי ככותבת, כיוצרת, כמשוררת, ואני בתוך הכאוס והבלבול בוחרת להביא קול של התמודדות. תהום רועדת, תהום רועדת, גם הגוף שלי רועד, בזום לא מבחינים בזה כל כך. קול שרועד, בקשה לביטחון שהלב בעצם רץ ועולם בקיצוניות משתנה. ודרך השירה אני הייתי רוצה להנכיח קצת מהאיזון, איזושהי אפשרות להגנה. אז דורית התחילה עם תפילה, ואני מדמיינת אותה כמו השמש שממנה בוקעות כנפיים, קרניים, אינסופיות, כמו שאנחנו נפשות יוצרות, עוגנים של תקווה. ומה הם בעצם עוגנים בשבילי?
אני מקווה להביא לכאן בזמן שיש לי לדבר קצת מהבהיר והאפשר. כשאני זוכרת כל מה שעליי לעשות, והמאמנת שלי נמצאת כאן, עופרי פוקס, שהיא הייתה אמורה להיות המנחה בהשקה שהייתה אמורה להתקיים היום בספר השני, אז אני זוכרת שכל מה שעליי לעשות בימים האלה זה לבחור עוגן כדי להרגיש יותר טוב. לבחור איזושהי פעולה שתגרום לי להרגיש יותר טוב בתוך הרעש הגדול והנורא הזה. והשיר פרפר שסיוון יכולה לשים עכשיו, תודה, אני אקריא אותו, הוא מביא לי עוגן של דמיון מתוך בין תהום מחלפיים. פרפר. שמש, שמיים, אוויר, אני ספסל והים. פתאום מרפרף לו פרפר, ככה סתם מרפרף פרפר, כמו אז כשנגע בי הרוח, בכנפיו הוא כמעט ונגע. כמו אז בין תהום לכנפיים, יכולתי לעוף בדמיון. אז העוגן שלי הוא הדמיון, ומהדמיון אני עוברת לדף, אני כותבת, זה מה שאני עושה. ויש רגעים ארוכים, לפעמים גם ימים, שגם את זה אי אפשר. אי אפשר אולי כלום. אני חשה קיפאון, אני שואה בזה, ואני מתרגלת, ושוב אני מזכירה את עפרי שהיא איתי מאוד בימים האלה, והקול שלה חוזר אליי ואומר לי, את יכולה לבחור את המילים שלך, את יכולה לבחור את הפעולות שלך. ובכל פעם שמגיע המשפט הזה אני לא יכולה, ואני מרגישה שכל ההגנות נפרצו, משהו שאני מאמינה שהרבה מזדהים איתי בזה, תחושות של חרדה, של נשימה לא סדירה, מוכר. ואם נדמה לי שאני גם לא יכולה לנוע, שאני לא יכולה לכתוב או לשנות או לעמוד, אני זוכרת שאני יכולה לנשום באופן אקטיבי. ואני חוזרת שוב ושוב להקשבה ללב, בעיקר בימים אלו. וכמו עכשיו, אני פשוט מניחה את הידיים שלי על הלב, עם זה שאני רועדת, ואני נושמת, וזו כבר פעולה שאני יכולה לעשות. ומכאן אני בעצם עבור לעוגן הבא, שזה היומן. כשאני מחוברת ללב, אני יכולה לכתוב, גם כשאני בתוך תהום, אבל בתוך התקופה הזאת אני מרגישה כל פעם, כל צעד, שוב ושוב, לעשות את החיבור הזה, להרגיע את הגוף ולנשום. יומן. סערת לילה הרעידה, רגעי שקט דפקו. יכולתי לבחור לשכוח את כל הפחדים שפקדו. לחתוך את הכאב בזעם, לפרוק את הכעס בדם. ככלות הכל בחרתי להשעות את מרחב הזמן, למצוא סימנים בדרך, לראות כי אפשר אחרת, לכתוב ביומן. את השיר הבא כתבתי על חוויית סף מוות שחוויתי. בחרתי להביא אותו לכאן, כי חלק מהפוסט-טראומה שלי באמת, מה שחוזר עליי בימים האלה זה תמונות מסיפורים שלי, ממלחמות אישיות שלי. איבדתי דם, בעצם נפרדתי מהעולם, ובתוך הכאוס והניסיון להציל את החיים שלי, בעצם הנשמה שלי, מה שחוויתי, נפרדה מהגוף. וכשאני מוצפת בתחושות, צבעים וריחות, קולות ותמונות, תמונות אחרונות שחולפות, תמונות של החיים, של הילדים, אני מרגישה את הפרידה בשני מישורים, גם את הגוף הפיזי וגם את הרוח. וכמו שאתם רואים אני כאן עומדת, אבל לקח לי המון שנים לעמוד על רגליים, ועוד שנים של עכשיו של לתרגל את מה שנקרא להתמודד עם הפוסט-טראומה המורכבת שלי. ושבירת השתיקה הייתה ממש לפני שנתיים, עם הוצאת ספר הביקורים הראשון שלי. הספר הראשון שלי, חיה בכל עונותיה. ואני אקריא שיר מתוכו, שהוא בעיקר אומר לי, והייתי רוצה גם אם יש כאן מישהי או בכלל להנכיח את זה כאן שמרגישה לבד, אז באמת להגיד שאנחנו לא באמת לבד. תמיד יש לנו ידיים מושטות
עוד אכתוב. אני כותבת מתוך עולמות בהם עבדתי, שעטפו את גופי הקפוא. בשעות לילה שבהן לא ידעתי אם האור יביאני אל חידלון או קיום. אני כותבת אותך נשמה מבולבלת שהייתה חצויה בין רעים וטובים, וכפות ידיים קטנות מושטות מתוך חושך, וידעת לראותן וידעת לאהוב. אני כותבת אותך ואותי עד בלי הרף. אני כותבת, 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 עזוב מילותיי, עוד אכתוב. ואני אסיים בשיר קצר שקשה לי להקריא אותו. קשה לי כי הוא מדבר על רגע של מעוף, על רגע של שמחה, על רגע של חיים, שכתבתי אותו באמת על קצה הוויתור, על קצה האובדנות, ובימים כאלה של הטראומה שהיא פוצעת, מדממת אותי, ואני לומדת לשחרר אותה שוב ושוב ושוב את מה שהיה, כדי שאני בעצם אוכל להתמודד ביותר בהירות עם מה שהיום, ולחוות רגעים של שמחה. אז זה בעצם הבטחה שהבטחתי לעצמי, שאני לא מצליחה תמיד לקיים אותה, וזה בסדר, אבל יש את המילים ויש להם כוח, אז מה אתם אומרות? אני אקריא? סיוון? קצת עידוד. טוב, אז התחלנו בתפילה ואני אסיים בסוג של הבטחה או שבוע. בחיי, על היופי שיש בעולם הזה, לא אדלג יותר, אשמח. בחיי שאשמח. ולא אשקע עוד בין טיפות הכאב השקופות. אני אזרח. בחיי שאזרח. תודה. תודה. אני חייבת לומר שירים מדהימים, נוגעים לנשמה ולנפש. באיזו הוצאה הם? לענות דורית, זה בסדר? כן, תוכל להגיד לה, אנחנו גם, אני מציעה, תגידי להם, בטח עדן. אז חיה בחלומותיה בהוצאת ארגמן מיטב. אפשר להשיג, אפשר גם לפנות אליי ואני בשמחה גם נותנת למי שמבקש. ובין תהום לכנפיים בהוצאת פיוטית. תודה רחלי. ותודה להקשבה ולכול. תודה לך עדן, אני מצטרפת דורית, לא שומעים דורית, אותך. בטעות השתקת אותה. אני אומרת שתודה רבה לעדן, אני מצטרפת לכל מה שנאמר, למחמאות, להתרגשות מהשירים שלך, באמת החשופים כל כך, מהכנות של השיח שלך, אנחנו נזרח יחד איתך, ותודה רבה שבחרת, הייתה לך את הדילמה הזאת שבחרת להקריא לנו את השיר הזה. כן. מה שכן, אתם מוזמנים לכתוב את השאלות, אתם יכולים לכתוב את זה בצ'אט, אתם יכולים לכתוב את זה לעצמכם, ואחרי שאנחנו נסיים את החלק האמנותי, אתם בהחלט תוכלו לשוחח עם כל היוצרים והיוצרות בסדר של האירוע. אני רוצה לעבור לקטע מתוך הצגה שנקראת לעוף אל החופש, שביים ניקו ניטאי, הוא גם תרגם את המחזה, זה מחזה בולגרי, הוא מייסד התיאטרון שלנו שנקרא היום תיאטרון ניקו ניטאי, לשעבר תיאטרון קרוב. ההצגה בעצם מספרת את סיפורם של חיילים, הלומי קרב, שמאושפזים בבית חולים נידח ללא השגחה. אליהם מצטרף פסיכיאטר צעיר על מנת לשהות ולטפל בהם. ומה שקורה במהלך ההצגה שהגבול בין נורמלי לשיגעון מטשטש מהר מאוד. אנחנו נצפה בקטע קצר מתוך ההצגה שמספר את סיפורו של אחד המטופלים שנקרא הקולונל, והוא מצליח בעזרת משמעת צבאית לאחד בין כל המטופלים סביבו, לאתגר את הרופא הצעיר. את הקולונל מגלם אופיר דואן ואת הדוקטור מגלם אסף מור. בבקשה, אליכם. אני רק צריכה
תפתחו שניכם את המצלמה כשאני אוכל לעשות לכם ספוטלייט, ואז אני אעביר לכם. סיוון צריך להוריד אבל את עדן את עדן, ודורית. כן, בסדר. סליחה. בבקשה. אומרים שבפסיכיאטריה אין רופאים בריאים בנפשם. אולי בגלל זה אני הלכתי ללמוד פסיכיאטריה. אני לעתים קרובות נתקף חרדות קשות אל מול בעיות קטנות ואבסורדיות של חיי היומיום. בעיות שהפילוסופיה מגדירה כקיומיות. אני מעולם לא הייתי בן אדם שבטוח בעצמו ושלם עם דעותיו, ותמיד האמנתי שמאחורי כל קונפליקט קיימות כמה אמיתות שונות. פשוט מעולם לא הצלחתי להחליט מאחורי איזה אחת מהן להתייצב. בפסיכיאטריה אנחנו מכנים את זה תסביך המלט. עכשיו, במרכז הפסיכיאטרי המחוזי אמרו לי שיש צורך דחוף ומיידי במתמחה צעיר ודינמי, אבל לא במרכז עצמו, בשלוחה של המרכז בשם 40 הקדושים המעונים. זה מנזר אקזוטי בהרים. חוסים שם כתריסר מקראי פסיכוזה מעניינים מאוד שאינם מסוכנים. ככה אמר לי הרופא הראשי. הוא ציין שאין שום סיכון רפואי, ואז אני הייתי רוצה לספר לכם על מקרה אחד מיוחד. דימיטרי פטיסוב, הוא בן 40 פלוס, והוא שקע בהיפר דיפרסיה סכיזופרנית חמורה, ומאז סירב לתקשר עם העולם החיצון. הוא לא דיבר במשך 2 עד שיום אחד הוא הפך להיות קולונל. עמוד דום! איבנוב פה, שוקב פה, פנב, מטייב, אנטונובה, כולם נוכחים. ואתה חייל, לא יקרה אסון אם תסתדר קצת, אתה לא חושב? ושפר הופעתך. ואתה חייל, מה אתה עושה שם מתחת למיטה? הוא פוחד שמישהו ידרוך עליו. איך? הוא קטן. מדוע הוא חושב כך? כי הוא חולה, אתה לא רואה? אם הוא לובש מדי צבא הוא לא יכול להיות כל כך קטן. מה הוא היה בשירות הצבאי? הוא היה נהג. יפה. בקרוב הוא יוכל לחזור אל ההגה, דוקטור. רבותיי, דוקטור, כולם. הצבא קיים מאז שקיימת האנושות, והשורות קיימות מאז שקיים הצבא. אין שום דבר אחר מלבד השורה. ומהרגע שעמדתם בשורה, אף אחד לא יכול לצעוד במקומכם. אחרת, השורות מתמוטטות. ואם השורות מתמוטטות, הצבא כולו מתמוטט. הצבאות הגדולים ביותר נוצחו בגלל חוסר הסדר שבשורה, ולהפך. הצבאות הקטנים ניצחו בזכות השורות האיתנות. אבל השורות, רבותיי, הן אינן סתם טורים של בני אדם, חיילים, המסודרים בזה, אחר זה, אחר זה, אחר זה, אחר זה, עד אין סוף. לא. השורות הן בתוך עצמנו. ואם השורות שבתוך עצמנו מתמוטטות, האדם חדל מלהיות אדם. השורות שבתוך עצמנו מחזיקות אותנו, תומכות בנו, מחזקות אותנו, כלומר כל איש, כל חברה, כל צרה, כל צבא, זה ברור? ימינה פנה, קדימה צעד, שמאל, ימין, שמאל, ימין, שמאל. בעיניי, המקרה של פטיסוב היה מאוד ברור, כן? הסכיזופרניה התחלפה במגלומניה. אבל הדבר המדהים היה לראות את כל החולים האחרים, ואיך הם לאט לאט החלו להשתנות גם כן, כאילו הם נדבקו ממנו. במקום הסמרטוטים שהיו פה מקודם, נהיו פה אנשי צבא, מגולחים, מסודרים, נקיים. התנועות שלהם נעשו חדות יותר, הדיבור שלהם נעשה רהוט יותר. אז אין ספק שבעקבות השינוי במחלה, פטיסוב זכה מחדש בביטחון העצמי שלו. וזה גרם לכל החולים האחרים לקבל באופן בלתי מודע, אבל מוחלט,
את הסמכותיות ואת הכריזמה שנבעו מהאישיות שלו. ולכן הקולונל החליט דוקטור. להוציא אותה מהמוסד. דוקטור, הייתי רוצה להביע את אסירות תודתנו על אי ההתערבות שלך. אני איש צבא ואני מבין היטב את המכשולים אשר יכולת להעמיד בדרכנו. אתה רואה שלא התערבתי. אבל בכל מקרה, מה שלא יהיה, אנחנו מוכרחים לצאת מפה, אנחנו מוכרחים לנסוע. אתם באמת מתכוונים לצאת לדרך? ודאי, איזו שאלה. איזו שאלה? יש לכם 5 תחנות גבול לעבור ואין לכם שום אישור רשמי. מה זאת אומרת? מה עם המסמך היסודי על הקמת התת-אוגדה שכתבנו? המסמך הזה זאת סכיזופרניה גמורה. סכיזופרניה. סכיזופרניה, דוקטור, זה להישאר כאן. ואגב, דוקטור, כל תוכנית גדולה או חלום גדול החלו בסוג של סכיזופרניה. היציאה בחצות. אז שאלוהים משוגעים יהיה איתכם. מה אני אמור לעשות עכשיו? להישאר, ללכת. כל חיי, תמיד הלכתי אחרי הנורמלים. אתם יודעים מה? אני לא יכול להגיד שזה הוביל אותי למקומות רחוקים. לא מבחינה גיאוגרפית ולא מבחינות אחרות. דוקטור, לכולם, אתם לא משוגעים. אתם פשוט לא בנויים בשביל העולם הזה. מפני שהעולם הזה בנוי בשביל אנשים דומים. אתם שונים מאחרים. אבל אנחנו עומדים לברוח מהעולם הזה. ואגב, אנחנו נעשה את זה כמנצחים. אנחנו נברח כמנצחים. איבנוב, אחריי, שוקרב, אחריי, פנב, אחריי, מטייב, אחריי, אנטונובה, אחריי. דוקטור, תצטרף אלינו. הכוח מצדיע לך. בראבו. תודה רבה לאופיר דואן, הקולונל, ולאסף מור, הדוקטור. זה באמת קטע מתוך ההצגה. אנחנו קצת חזרנו התיאטרון לפעילות, אט עם הצגות, ותוכלו לבוא בהמשך, לבוא לראות את ההצגה שלנו לעוף לחופש. אני רוצה להזמין את טליה פרידמן, שמשוררת, והספר השירים הראשון שלה, אבל אני רציתי חרב, יצא לאור לפני 2 והספר השני שלה, פקעות של זעם, עומד לראות אור בקרוב. היא פעילה בנפשות, אימא ל2 בנים, מטפלת בפסיכודרמה ואחות שכולה. בבקשה, טליה. תודה רבה, דורית. אז ערב טוב, אני ממש שמחה להיות פה. עוגנים זה דבר שהוא מאוד מאוד חשוב ועוזר בחיים, ואומנות ככלל, ותכף אני אדבר גם על הכתיבה, זה עוגן מאוד מאוד משמעותי בשבילי. אני אתחיל בקריאת שיר ואחר כך אני אדבר עליו. השיר נקרא חזרה. למי שקרס עליו פעם בית, למי שראה את אביו ואמו אוחזים בכנף בגדיהם, בעוד הקירות נושרים סביבם כמו קליפה, ואין בידם להגן. למי שראה את אביו ואמו חשופים, יוצאים בעד הקירות, נושרים ליער זר, פעם זה הם ופעם אנחנו. להעביר שקופית. התמונות רצות שוב, הרי לא שכחנו איך זה
שניצוץ, מדליק עץ, מדליק יער, שורף אדמה, שורף את בית, מכלה גוף. שאלה מצוינת, קרה. השיר הזה הוא באמת סנונית ראשונה מהספר החדש שלי, בקרות של זעם, שנמצא עכשיו בתהליך הוצאה לאור, ויצא בעזרת השם באפריל. ולשאלתך, אז כתבתי את השיר הזה לפני יותר משנה, בהקשר של מלחמת אוקראינה בכלל, ופתאום הוא נשמע כל כך רלוונטי שהוא מקבל ממש תוקף נבואי, וזה בעצם הכוח שאני מוצאת בשירה, שבעצם דברים שאני כותבת בזמן אחד מקבלים משמעות בזמן אחר ופוגשים אותי בכל מיני צמתים בחיים שלי, והרלוונטיות שלהם היא לעולם לא נפסקת. למשל, השיר הזה הוא כאילו קפא באיזושהי נקודת זמן, אבל בעצם הוא ממשיך לחיות בתקופה אחרת. וכמו כמישהי שמתמודדת עם פוסט טראומה מורכבת, אז הדבר הזה שהוא בדיוק מתאר את ההתמודדות, את הפוסט טראומה, וזה בעצם מאוד מאוד מרפא עבורי, שאפשר לחזור לדברים בכל מיני נקודות זמן והן תמיד רלוונטיות. בכלל הכתיבה היא ערוץ מאוד מאוד תרפויטי עבורי, וזה בעצם מוביל אותי כבר לשיר הבא שאני תכף אקרא. השיר הבא בעצם נכתב, הוא שיר מהספר הראשון שלי, אבל אני רציתי חרב, וזה שיר שמתאר תהליך של תרפיה כאחות שכולה. אני מתארת בו ממש מהלך שלם של התמודדות עם השכול. אני שקלתי את אח שלי, סמל ראשון אורי פרידמן, זיכרונו לברכה, שנהרג בגבול לבנון לפני 27 שנים. ולמעשה בשיר הזה אני כמו עושה ממסגרת את התהליך של האבל. אני אקרא אותו, סיוון, כן. אז שם השיר ליל הסערה. כשהפכתי להיות אחות שכולה, התעטפתי בתואר כבסמיכה אהבה. יכולתי לצאת לרחוב גם בסערה. כעבור זמן מה, הסמיכה הזו הסתרחה אחריי קצל, הסתירה לי את הפנים, הוציאה אותי מן השורה. במקרים מסוכנים, אף סימנה אותי כפגיעה. בליל הסערה האחרון יצאתי החוצה בלעדיה, ופתאום הייתי חלשה. היה אז רעם אז, ברק חשמל את הצבאי, גשם מותח על ראשי, כיפת המטריה התהפכה מהרוח, הגג ניתק מקירות הבית ואת, כמו הנייר שכתבתי עליו. שקופית? לא, קודמת? אוקיי. יש המשך לשיר? כנראה שחסר. חסר? אז אני, ברשותכם, אני אקרא את השיר שוב עם הבית, בסדר? נכון. רק רגע. מתנצלת על אבל זה מאוד חשוב לי לקרוא את הסוף, כי הסוף הוא מאוד מאוד משמעותי. כיפת המטריה התהפכה מהרוח, הגג ניתק מקירות הבית ואף, כמו הנייר שכתבתי אליו. אין לי פה את השיר, אז אני שנייה מביאה אותו, בסדר? מתנצלת? בסדר גמור, טליה. הכל בסדר. כן. זה גם חלק אנחנו איתך. אוקיי.
גם אני נורא מתרגשת, אז גם חלק מהעניין. אוקיי. אז כיפת המטריה התהפכה מהרוח, הגג ניתק מקירות הבית ואף כמו הנייר שכתבתי עליו. רצתי מהר לארגז המצעים כדי להוציא ממנו את השמיכה. התלבטתי, האם להתעטף בה שוב, להיכנע, אך היא הייתה כבדה מדי, וריח יושן עלה ממנה. סגרתי את ארגז המצעים, וחיכיתי, עד שחיבקת אותי. זה בעצם שיר שממש מתאר את התהליך של התמודדות עם שכול, עם התעטפות בשמיכת השכול, ובסופו של דבר ההבנה שאולי השמיכה הזו לא ממש משרתת אותי, וכדאי כן לקבל חיבוק בעולם האמיתי, ולצאת החוצה גם כשהעולם מאוד מאוד מפחיד בלעדיה. האפשרות לשים בעצם תהליך נפשי בתוך שיר הוא ממסגר בעצם את התהליך הזה, כמו משהו שאפשר להסתכל עליו, להתבונן עליו בעצם כמו שאנחנו מתבוננים על יצירת אומנות. ראינו פה הצגה ושמענו שיר ושמענו גם את עדן, ובעצם, ואת השירים שלי, זאת אומרת, בעצם יש פה איזשהו זולת עצמי כמו טיפול, ממש כמו טיפול. אני מספרת את עצמי לאחר, אבל אני לא צריכה לפחד שיקרה לו משהו. כי בדרך כלל כשאני מספרת את עצמי לאחר, אז המילים שלי הן חזקות, התיאורים שלי מאוד ממשיים, זה קשה, אבל כשזה בשיר, אז זה בסדר. אז אני יכולה לדבר את הטראומה, בלי שאני ארגיש שהצד השני עושה עם הראש, או שרואים אותי ברחוב עוברים לצד השני של הכביש. אני פשוט שמה את זה בשיר, ותמיד אני גם יכולה להגיד, זה השיר, זה לא אני, זה שיר. ובעצם זה מאפשר לי ללכת בחוץ עם הפצע הפתוח שלי, ולחוות פחות מאיימת. המוטיב של בית, שהיה גם בשיר הראשון, וגם בשיר הזה, כן, הבית שמתפרק מהסערה וכו', הוא כנראה מוטיב חוזר אצלי בשירים, את זה גיליתי בזכות העבודה עכשיו, והבחירה בשירים לכבוד הערב הזה של נפשות ביחד עם דורית. והשיר האחרון בעצם נקרא, השיר האחרון שאני אקרא היום, הוא גם מהספר החדש שלי, פקעות של זעם, הוא נקרא בית. ואני מאחלת באמת לכולנו שנרגיש בטוחים בתוך הבית. בשבילי הכתיבה היא הבית, זה נותן לי מרחב בטוח, ואני רוצה להודות באמת על הערב הזה שמאפשר לי את הבית הזה. בית. אני מקט של בית בתיאטרון ריאליסטי, חסרת קיר רביעי, והבית, איזה בית? כל הקירות קיקים, כל המשקופים מתפרקים, כל החלונות ריקים, מקלות של ארטיק כפרקט, מדבקות בתור שטיחים. הספרייה היא רק טפט. תקופית? תקופית? אין לו תקופית. מקט של בית בתיאטרון ריאליסטי. כל יד נכנסת לקרביים, כל נשיפה לריאות, כל עין לכליות, כל פו מפרק את קירות הגוף. והבית? איזה בית? תודה רבה. טליה. תודה רבה טליה, גם על השירים הנפלאים וגם על התובנות שאת מוליכה אותנו בנבחי הנפש, בנבחי הריפוי, ואת ממש עושה חיבור מדהים בין האומנות, בין הריפוי, בין הטראומה. ממש תודה על השיתוף. אני מעבירה עכשיו
את האירוע לסרט שיצרה נעמי בן אסה על שני אומנים, אריקה לינור קוצ'וק וערן קוצ'וק. הם אח ואחות. ערן, בעקבות תאונת דרכים קשה שעבר, הוא נזקק לטיפולים רגשיים. אנחנו נצפה בסרט להיות אחותו, וזהו, צפייה מהנה. אריקה לינור קוצ'וק היא אמנית רב-תחומית העוסקת באמנות מושגית. דרכו האמנותית של אחיה, ערן קוצ'וק, החלה לאחר הפציעה בתאונת הדרכים שלו. האמנות חיברה ביניהם ויצרה שפה ללא מילים המאפשרת את ביטויי הנפש. תערוכת פוסט היא תחנה במסע חקירה של אריקה אחר מאפייני הקיום שלאחר אירוע טראומטי. היצירות נותנות ביטוי ויזואלי חומרי להיות אחרי פוסט, כמעין נפילה לחור שחור. החומר, הצבע והקנבס פועלים יחד כדי לתת ביטוי לחוויה פנימית כאוטית. כולם יוצרים שפה ייחודית ומובחנת המסמנת איך אריקה תופסת את מצב האחרי, הפוסט בתערוכה. אריקה עצרה תערוכה של עבודותיו של ערן אחיה באותו חלל שהיא עצמה הציגה. מעין הוצאה לאור של עולמו העשיר בדימויים, בתחושות ובמוזיקה. ביתו של ערן הפך לסטודיו. מדפי הבית מלאים בפסליו, הקירות בציורים. ימים, שנים של יצירה תרפויטית. יש דברים שרציתי לומר ואינם נעמים לי, המילים שבחרתי אינן הטובות מכולן, עמוקים מני ים הסודות שאינם מובנים לי, שאולי לא אבין לעולם. לא בכל הדרכים שרציתי ללכת הלכתי, בדרכים שהלכתי טעיתי ודאי לא פעם אחת, ועצבות מהלה כל שמחה ששמחתי, כמו ביקשתי דבר שעבד. חלומות שחלמתי והם מקיצים בידיי, שבריהם בעיניי נשטפים מפניי בדמעה, ולילות יסורים לא ספורים שהטבעתי ביין כעובד בדרכי הרעה, אך בכל הדרכים מעולם לא עבדה לי דרכנו, וגם אם לפעמים סערו מסביב הרוחות, ואהבתי אותך והיה לנו טוב אל תותינו, והיה לנו רע ואהבתי אותך לא פחות. של הקליטה
ותודה שהוצאת לאור את הסיפור של אריקה וערן, ששתי התערוכות היו חלק מפסטיבל אצלנו בתיאטרון, פסטיבל האזרח כאן. ועכשיו אני רוצה לעבור למשוררת חגית זוהר מנדרובסקי, שהיא גם משוררת, גם עורכת, בוגרת מגמת תסריטאות בבית ספר לקולנוע וטלוויזיה על שם סם שפיגל. היא מנחת סדנאות כתיבה לגיל השלישי, והוציאה 2 ספרי שירה, חמלת אשת העורב בהוצאת צורות ב-2016, ועם שחר היווצרות האור בהוצאת צבעונים 2020. כמו כן, יזמה חגית אסופת שירים חורפו של האביב בנושא זקנה, שיצאה השנה לאור בהוצאת דרור לנפש מטעם עמותת דרור ישראל. אני רוצה גם להקריא שיר של חגית לפני שאני מעבירה ככה את השרביט אליה. אז שיר הוא ללא שם, והוא ממש נכתב בימים אלה בעקבות האירועים של הקשים שאנחנו עוברים. כשהכתה בי הבשורה, הייתי כיריות עסוקה, לבנה כתכריכים. תם חג האסיף, וכל חלקיי פזורים. חגית, בבקשה. תודה רבה דורית. תודה על ההנחיה, מאחר ואני ככה לקראת הסוף, אז אני מרשה לעצמי גם תודה לשתי המשוררות, לעדן ולטליה, שכל כך הרגשתם אותי, גם לסרט ולהצגה המדהימה. אני אשמח אם תשאירו כן את השיר, כי חשוב לי לראות אותו כשאני מדברת. אני בחוויה האישית שלי, קודם כל חג הסוכות היה חג, הוא תמיד חג בעיניי כל כך שמח, של הססגוניות של הקישוטים והיריות הלבנות של הסוכה ושמחת תורה בפתח, ובאמת הייתה אמורה להיות שמחה גדולה. והשיר הזה לדעתי מתאר את ההזדהות הטוטלית שלי. אפשר להעביר קודם לשיר שאני מדברת עליו? לשיר שדורית קראה? בבקשה, תודה. מה שהתחלתי להגיד זה על השיר הזה, שתם חג האסיף וכל חלקיי פזורים, שבעצם כל מה שקרה פירק בחוויה האישית שלי, אבל אני חושבת גם בחוויה הקולקטיבית הלאומית. אצלי זה פירק את כל חלקי הנפש, שבוע שלם והייתי מסוגלת כמעט לתפקד, והייתי בהלם באלף ובהלם מכל מה שקרה. ואני חושבת שיש כאן באמת את הקונטרסט הזה בין החג והלובן של השמחה ושל הקדושה למקום הזה של המוות של התכריכים, וגם שחג האסיף נגמר במקום בשמחת תורה, הוא נגמר בשברון. אז תודה, אפשר להעביר עכשיו לשיר הבא? לא, זה שלפניו, זה תופק. תודה, כן, שיר הזה. אני רוצה להגיד כאן גם תודה לתמר מורסלה, עיתונאית וסופרת, שהיא ככה ממש, אני חושבת זה היה יומיים אחרי האסון, שהיא הזמינה ברשת החברתית להיכנס לערב כזה על זה שאין לנו מילים, על האילמות, בעיקר לנשים ואנשים שכותבים וכותבות, ואי אפשר לא רק לדבר, אפשר לכתוב, ובעקבות באמת הערב הזה שהיא עשתה בזום, הצלחתי לכתוב משהו שהוא שיר אקס פואטי, כלומר שיר שמדבר על הכתיבה, על השירה, אבל זה שיר שמתכתב מבחינתי עם האסון הנורא שקרה, ואני אקריא אותו. חסרה לי מילה לתאר, כמה אין לי מילים, מילה אחת נעדרת, נחטפה, מישהו מפרק אותה לאותיות, אין לה איך לקרוא לי לעזרה. ומבחינתי הפרגמנט הזה, השבר שיר הקצר הזה, מתאר מצד אחד את המקום המאוד מעורער ושבור שלי, ומצד שני גם את הדאגה שמדירה שינה, אני חושבת, מהרבה נשים ואנשים
בעקבות החטיפה גם של כל החטופים והחטופות, שאמן אמן שהם חוזרים אלינו בשלום, ושזה רק שיר במקרה הזה, ושכן נצליח לעזור להחזיר אותם חזרה. אז אפשר להעביר לשיר הבא. השיר הזה נכתב בעצם אחרי מבצע צוק איתן, הוא נכתב בסביבות 2014-2015, כשחוויתי באמת, גם הייתי במצב נפשי מאוד קשה, וגם כל העניין הזה של אפשר רק לשים מישהו שזה רע. זה יצא בספר הראשון שלי, שבאמת בעצם הספר הראשון יצא אחרי משבר נפשי מאוד קשה, שהעזתי פעם ראשונה להוציא את השירים שלי לאור ולחשף, כבר הייתי בת 44, כבר לא ילדונת, והשיר הזה בעצם מדבר גם על מה שקורה לי עכשיו, כלומר אני חושבת שזה משהו שהוא גם רלוונטי לצערי לימים האלה. איש לא יאמר לציפור, ליבי נמלא קנאה אל מול אושר ציפורי, זמזום הרדיו אינו מפר את שלוותה, שם למעלה חוקי הכובד של ארצי אינם חלים, עוף השמיים חג לא חג, אל על מעבר לכאב השכול האנושי. איש לא יאמר לציפור אל תשירי, איש לא יאמר אל תרעידי נימי נפשך, חיגלי. חפצה גם אני בגוף זעיר, עטור נוצות, כלילות מרוגע, שמיכות ממתיקותן. היום מבקשת אני לעצום את עיניי על ענף, להיות רחוקה, קרובה אל עצמי. ואני חושבת שזה משהו שמאוד מייחד בכלל התמודדות נפש, אבל אני יכולה רק להעיד על עצמי שהמקום הזה של להתרחק מצד אחד, אבל בעצם להתקרב אליי, אל משהו שקט ואותנטי בתוכי כדי לשרוד אולי, בשביל להמשיך לחיות ולתפקד. אני בימים האלה מתנדבת הרבה, גם בזום, גם בהנחיה של כתיבה, בהקראת שירים, גם בהתנדבות בכלל כאן באזור מגוריי, ואני חושבת שאני אישה בסך הכל מאוד חזקה, אבל לפעמים בפנים יש מפולת, ואני יכולה גם להגיד שיש משהו מאוד מאוד חזק, פה באמת דובר על הרבה דברים שקשורים לכל מיני פוסט-טראומות. אני גדלתי בבית של ניצולי שואה, זיכרונם לברכה, ואני חושבת שהעובדה הזאת שיש תמיד, למרות שיש בית שהוא חם ואוהב ומקסים, ויש פה גם הרבה שמחה, יש גם תמיד ברקע את העניין הזה של המלחמה, ואנחנו גם חיים כאן כל הזמן עם הרבה מלחמות, למרות שאנחנו עם שיש בו הרבה אהבה והרבה שמחה, ואנחנו רואים גם את הנתינה היום. ומבחינתי יש משהו באמת בשיר הזה שאני לפעמים מסתכלת על הציפורים ואומרת, גם אני רוצה להיות כלילה וחופשייה ושמחה, שלא יגידו לי בתקופה הזאת כאילו אסור אולי, כי כואב, כי רע, כי יש דברים קשים. לאפשר לעצמנו גם להיות בהומור ובשמחה וגם בכלילות, גם ברגעים הקשים. אז אם אפשר להעביר בבקשה לשיר הבא. תודה. והשיר הזה הוא מעין תפילה. אני אקריא אותו קודם ואז אני קצת אדבר ובזה אני אסיים. תן בנו את רכות החסד, בים עצום רחב של שכול, הנח לנו לחצות את נהר האימה הזה, בגשר אצבעות, לאחות קרעים שלא ניתן. ולמרות הסתירה, למרות האוקסימורון שיש בשיר הזה, שבצד אחד יש רוך ויש חצייה של הנהר, אולי בשלום, אבל יש גם משהו מאוד שברירי, את גשר האצבעות הזה של הביחד, שאנחנו מנסים לאחות קרעים, שאי אפשר באמת לאחות. זה פצע שבטח עכשיו הוא מאוד מדמם בחברה שלנו ולכל אחד בלב, אבל זה גם משהו שאנחנו סוחבים איתנו הרבה פעמים כקולקטיב, ואני כן רוצה לסיים בהשתאות שלי ובהערכה שלי את הביחד הזה. יש המון תמיכה הדדית
אני רואה את זה בכלל ארצית, אני רואה את זה גם ביישוב שאני גרה בו, אני גרה בקריות, ואני חושבת שבשיר הזה, למרות הכל, יש איזו שאיפה לעוד נשימה ולתקווה. בזה אני אסיים. תודה רבה לכם שהקשבתם. חגית, תודה רבה, תן לנו חסד. תודה רבה גם על הדברים, על השיתופים. אני רוצה לעבור לעוד שיר של יוסי אוחיון, ביום שתיגמר המלחמה. אני חושבת שיוסי יצטרף אלינו עכשיו, ואת השיר הזה הוא כתב אחרי השריפה בכרמל, כשהוא נסע לבקר חברה, ובדרך הוא עצר ליד מה שהיה פעם יער. שם מתוך כל האפור והשחור הוא קלט גבעול קטן שבוקע מתוך האפר. זה שיר על תקווה, על המלחמה הפנימית שלנו, והוא מאוד מאוד אקטואלי היום. מקווה שהמלחמה תיגמר ויחזרו החטופים והשקט. בבקשה, שיר של יוסי. גבעול קטן יבקע מתוך האפר, יצמיח שורשיו מחדש. אחרי שנים של מועקה בחושך, תבין שאתה לא לבד. לאט לאט קרן אור תחצה את הדממה, ישר לנשמה, והילד שבך ימצא סוף סוף את הדרך חזרה, בלי רגשות אשמה. ביום שתיגמר המלחמה, גבעול קטן יבקע מתוך האפר, יצמיח שורשיו מחדש. אחרי שנים של מועקה בחושך, תבין שאתה לא לבד. לאט לאט קרן אור תחצה את הדממה, ישר לנשמה, והילד שבך ימצא סוף סוף את הדרך חזרה, בלי רגשות אשמה. ביום שתיגמר המלחמה, ביום שתיגמר המלחמה. ותודה לכל המשתתפים שלקחו חלק באירוע האומנותי, למשוררות, לעדן, לטליה, לחגית, לשחקנים של האנסמבל, אופיר ואסף, לנעמי, לאריקה וערן, לחברותיי לשיח הזה, לרוני וסיוון. אז בבקשה.